קערות הקריסטל מאפשרות למוח להירגע ולהיכנס לגלי תטא ואלפא בצורה מאוד רכה, מאוד נוחה. תודה על כל המידע שניתן והתדרים המופלאים שילוו אותי בכל הסוף שבוע הזה. ממש החוויה הנעלה ביותר. גלי תטא ואלפא ידועים בעצם שהם מצב של רגיעה, שהוא מצב של מדיטציה, של השראה, של יצירתיות, שהכי נחוצים לנו היום לבריאות כשאנחנו מוקפים בשדה אלקטרומגנטי מלאכותי שיצרנו. אני ממש ממש ממליצה לבוא ולחוות את זה, ופשוט להיכנס לתוך אי של שקט. שעה הביא אותם בסדנה בצורה מאוד מקצועית, עניינית, שפה פשוטה, היה כיף, היה ממש כיף. היה מאוד מרתיק, השבת תהיה מאוד רגועה. אני עדיין מרגיש את הקולות האלה. מומלץ מאוד. תודה, הודיה גדולה.